היי בנות, כאן מאור מערוץ המשחקים החדש שנפתח רק לפני יומיים. רציתי להסביר משהו שהולך להיות בקרוב. עכשיו מתחיל מבצע על צ'ומצ'ומים, כן, על הבובות החדשות. מי שלא יודע מה זה צ'ומצ'ום, זה בובות המבוססות על כל דמויות דיסני, וזה ממש חמוד. יש ארטיקים ומקבלים בובה, שהבובות של הארטיקים כאילו הן גדולות כאלה, בינוניות, ויש מעטיפות שהן מדבקות וכאלה שמקבלים בתוך. ההבדל בין הגודל של הבובות ארטיקים לבין הבובות של המעטפות הוא הבדל עצום. של ארטיקים יותר גדולות ושל המעטפות חמודות כאלה ורקות שאפשר כזה ללוש אותם, ושל ארטיקים יותר קשות וגדולות. מתחיל עכשיו מבצע על ארטיק צומצום, שכל פעם אני אוכלת ארטיק, כל פעם שאני אוכלת ארטיק צומצום אני אשמור את החבילה, ואז יהיה פתיחה ענקית של כל החבילות שאספתי במשך כל הזמן שאכלתי את הארטיקים האלה. יהיה פתיחה ענקית שנגיע למלא, ונעשה סרטון של הפתיחה הזאתי. אז כדאי להירשם לערוץ, מאוד כדאי. זה כאילו אתם תראו את הפתיחה הענקית הזאת, ובאמת כדאי, ממליצה מאוד. אז הולך להיות סרטון מאוד יפה על הפתיחה, אבל הוא לא יהיה בקרוב, כאילו הוא יהיה סוג של בקרוב, כי עד שאני אוכל את הארטיקים ייקח קצת זמן. כל הזמן אני אוכל, כל החופש, כאילו כל יום, לא יודעת אם כל יום, כל פעם שאני אוכל את הארטיק אני אשמור את המעטפה בתוך קופסה בלי לפתוח, ואז יהיה פתיחה ענקית של כל הזה. ולפעמים אני אלך למכולת ויקנה לי חבילות צ'ומצ'ום, המעטפות לא של ארטיק, וגם ישים בשקית, ויהיה פתיחה גם של הרוב שיהיה של ארטיקים, ואולי יהיה כמה בודדות של מעטפות. אז כן, שווה מאוד. כן, אז זה היה מה שרציתי להגיד. אבל הסרטון הזה הוא לא רק על דיבור, כי יש עכשיו סרטון על כאילו עוד היום הולך להיות עוד סרטון על צומצומים, לא של הפתיחה, של אוסף הצ'ומצ'ומים שלבינתיים יש אוסף גם שאני וחברה שלי עושות אותו. זה אוסף שותפי, שזה אוסף שלנו ביחד, שבוע. השבוע הזה דווקא האוסף אצלי, אז יש לי זמן לעשות את הסרטון על האוסף, אז אני אעשה לכם עליו היום. ושבוע הבא הוא הולך להיות אצל חברה שלי, שירה. אז כדאי, יהיה מלא סרטונים על האוסף הזה, על הפתיחה. כן, אז כדאי, מאוד שווה. אז אוהבת המון. ביי.